נבנו ב-1938, היום לפני 83 שנים. ובעצם הריסת המגדל הזה היא מסמלת התחדשות. בעצם כאן מה שנקרא ישן מפני חדש תוציאו. ישן מפני חדש תוציאו. המבנים האלה, המגדלים, זה כבר קרוב ל-30 שנה שאינם פעילים. ולמעשה כבר לפני 30 שנה נבנה מגדל קירות חדש, מודרני, שעונה את כל הדרישות. ובמרוצת השנים האלה, שתי המדיניות הפכו לסמל בבתי זיקוק. והיום, עם כל ההתחדשות בעולם, עם כל השינויים הגלובליים שחלים בתחום האנרגיה, אנחנו מחויבים לבוא ולשנות, להתחדש, להתאים את עצמנו לביקושים בעולם כולו. ואכן, החברה הולכת גם למהלך של התרעננות, חדשנות, התחדשות וכל הדברים האלה. והריסת המבנה הזה בעצם מסמלת את העניין הזה. יש כאן סמליות, איך בזן כרגע משנה איזשהו כיוון, ובמקביל לפעילות השופטת שנעשית כאן במתקנים שלנו, שהיא תימשך ותמשיך, אנחנו הולכים כאן לימים חדשים, לימים שטענות והתחדשות. ואני מאחל לחברה להצליח במהלך הזה, אני משוכנע שהיא תצליח, עם צוות הנהלה מצוין, עם עובדים מסורים, אין שום סיבה שלא נעפיל לפסגות חדשות עם כל מה שמשתמע. שיהיה בהצלחה לכולם ויום טוב לכולנו. אדוני היושב-ראש, עובדיה אלי, חבריי להנהלה, חברי הוועדים, עובדים, עורכים, העובדים שצופים בנו כרגע בשידור חי בתהליך הזה ובאירוע הזה. תודה רבה לכולכם שבאתם. אני לפחות, ואני בטוח שכולם מרגישים את משק כנפי ההיסטוריה. זה לא יום של שמחה, יום עצוב. אנחנו מדברים פה על מבנה עצום, מבנה שנבנה למעלה מ-80 שנה, בתהליך ארוך של תכנון ושל בנייה. והמבנה, שני המבנים האלה למעשה, הפכו לסמל. סמל של העיר חיפה, סמל של המפרץ, וסמל של מפעל תעשייה מפוארת ומפעל אסטרטגי. וכמו דברים רבים במפעל האסטרטגי הזה, החדש מוציא כל הזמן את הישן. ונכון שהרבה מאוד שנים מגדלי הקירור האלה כבר לא עובדים, ובמרחב הזה פועלים מגדלי קירור חדשניים, עם טכנולוגיה חדשנית, כמו שאנחנו עושים בהרבה מאוד דברים. לצערי, לפני שנה התחילה לבנייה המזרחית ליפול, אנחנו רואים את התוצאה של ההתמוטטות שלה. אנחנו בדקנו במשך תקופה ארוכה אלטרנטיבות לשמר, להחזיק, לטפל באייקון ההיסטורי הזה, אבל הגענו למסקנה, והקו שהוביל אותנו זה הקו הבטיחותי. אנחנו, אין לנו ברירה, אנחנו חייבים להשלים את הפלת הלבנים. הדבר הזה ולהחלטות האלה היו שותפים מומחים רבים, אנשי מקצוע גם מהארץ וגם מהעולם, וזו הזדמנות בשבילי להודות לכולם על העבודה המקצועית שנעשתה עד עכשיו, ואני בטוח שגם תעשה כאן. אנחנו עושים את הסמל, אבל אנחנו ממשיכים לעבוד. וזה לא סוד שהמקום שאנחנו נמצאים בו נמצא היום בלב דיון ציבורי, ואני רוצה ברשותכם לחזור על מה שאמרתי כמה פעמים, לוועדת המנכ״לים שעסקה בנו ובעתיד המפרץ. ואמרתי להם שכל החלטה על המקום הזה צריכה לקחת בחשבון את עצמאות משק האנרגיה במדינת ישראל, את התאמתו לעתיד, וזה נכון שזה יעשה בשיתוף פעולה עם התעשייה,
ונכון שההחלטות תפתחנה את עתיד 1,400 העובדים המסורים שלנו, שאני מודה להם גם ברגעים. בשמחתי, מתוך מה שאני קורא במסקנות של ועדת המנכ"לים, גם הם מבינים את המסר הזה. אז אני מבטיח לכולכם שאנחנו מצדנו נמשיך לעשות ולהתחדש ולהרבה מאוד שנים קדימה. תודה רבה. הרגע ההיסטורי קורה בהצלחה. גו! כמה מילים על התהליך. אנחנו אחרי תהליך מאוד ארוך ומעמיק איך לעשות את זה בצורה בטוחה ונכונה. התהליך מחולק לשלושה שלבים. שלב ראשון, נוריד את הכותרת שמהווה החוליה הרכה. אחרי שנסיים את התהליך הזה, נעשה בדיקות, נראה שהכל בסדר, נעבור לשלב השני. בשלב השני נוריד את הרצועה עד גובה של 25 מטר, ובשלב השלישי נגיע ליסודות. כמובן כל התהליך הזה ילווה בייעוץ הנדסי של מיטב המומחים. תהליך מאוד מאוד מורכב, מבנה שנבנה לפני 90 שנה. אני מעריך שהדבר הזה עוד ילמד בספרי ההיסטוריה. שיהיה לכולנו בהצלחה. אתם רואים את הנפילות, זה לא פשוט. גם ההחלטה על איזה שיטת ביצוע, האם פיצוץ, האם ריסוק, היה פה תהליך של הרבה מאוד מהנדסים, אמיר וינר, מירית גורביץ, זו ההזדמנות לומר להם תודה על עבודה מקצועית, אריה מילשטיין, שעשו פה עבודה מאוד מאוד מאומצת כדי להביא את התוצאה הזאת, זה לא טריוויאלי, שיהיה לכולנו בהצלחה. ותודה כמובן לחברת ציוני, ציוני מתכת, כן, שבאמת נרתמו איתנו למהלך, ושיהיה לכולנו בהצלחה. Thank you.
שאין בכל מקום Thank you.
תודה.